שאלה. הטק, ניתוח טק. מה ניתוח? נגיד, עשיתי בקטנן, הבנתי כאילו שהדבר, יש מילות של מקשרות של סיבה ותוצאה. אוקיי. והבנתי שהמילה הראשונה היא הנושא, ומה שבא אחר כך היא יותר הצורה. אני רק אתן לכם דוגמה. נגיד עכשיו הוא מתחיל לשאול שאלה. סתם דוגמה. עכשיו מתחיל לשאול שאלה. עכשיו אני רוצה לתכנן את התשובה. עכשיו הוא עוד לא הסביר את השאלה, אבל אני כבר רוצה לתכנן את התשובה. אז מה אני עושה? קודם כל, כשהוא שואל את השאלה, אני כאילו מתמלל את השאלה שלו למשהו אחר. שהוא אומר, בקטנה ניסיתי להתחיל לנתח טקסטים, עכשיו אני צריך למצוא תשובה, והתשובה צריכה לבוא מיד. בקטנה. אז מה עושים? אני אומר, אוקיי, אז מה הוא אמר? הוא אמר שהוא התחיל לנתח צורות ומשהו. אני כאילו את המילה טקסטים הפכתי לצורות. עכשיו כשהוא מספר לי את הסיפור, אני כאילו שומע את מהות השאלה. ואז אחר כך נביא לו את האוטפוט, רק נלביש את זה במילים שלו. הבנת מה אמרתי? הוא שואל שאלה. תוך כדי שהוא שואל את השאלה, אני בודק מה המהות של השאלה. מה המהות של השאלה? עכשיו כשהוא שואל את השאלה, אני כאילו הופך את המילה טקסט, את המילה צורה, את המילה זה, למילה זה, למילה זה. זאת אומרת, אני לוקח את השאלה הבסיסית. משהו יסיים את השאלה. אני לפי התשובה לשאלה הבסיסית, לפי זה... כשאני לא יודע לשאול את השאלה, אתה לא יודע מה המהות של השאלה. לא, אני לא יודע את הכל, אני כבר מתחיל לגבש את השאלה בראש, כאילו איך אני מגבש את התשובה, לפי המהות של השאלה. מה זה מהות? לא יודע. לדעתי, המהות של השאלה, תבוא בסוף. נניח. לא. אז מה שבא קודם, אני תופס את זה יותר כנושא, ונגיד יש מילות קישור, ואחר כך יש את הצורה של הנושא, ואז נגיד יש גם צורה לצורה, וכך הלאה. אני הבנתי גם שאני יכול להחליף מילים, ואז לקחת את הצורה, לשים אותה קודם, ואז היא תהיה הנושא. כמו להחליף מילים, להחליף רצונות, אותו דבר, נו, אוקיי. אוקיי. זו אותו שאלה, אוקיי. כמו גלגול נשמות. השאלה היא, אז מה הבנתי פה? שכל דבר יכול להיות, לפי ניתוח טקסטים, הבנתי שכל דבר יכול להיות הנושא והצורה. כאילו, אני יכול להחליף בין המהות ל... שכל דבר יכול להיות מחויב. אז מה השאלה? אוקיי. אז הבנה הזאת שכל דבר, אני בוחר את הנושא שלו, של הזה, ואת הצורות. אתה בוחר מה מחויב, נכון. מחויב. אז השאלה היא, אם ניתוח טקסטים, אפשר להבין עוד דברים חוץ מזה? שזה כאילו, הבנתי את זה וזה... כן. כמו? מה אתה רוצה להבין, לדוגמה? כל דבר שאתה רוצה, אפשר. לא, הבנתי כאילו... נגיד, אני לא... אני לא אעשה את זה הרבה. יש תשובות מובנות. למה? יש תשובות מובנות. האם אפשר? כן. מה אפשר? כל דבר. תקשיב חמוד, ראשון באפריל היה לפני 12 יום. טוב, הלאה, תמשיך. לא, אוקיי. נגיד אם אני אעשה את זה עוד הרבה פעמים, אני לא יודע אם אני אמצא משהו חדש. אוקיי, אז מה השאלה? טוב, השאלה היא, איך אני מקשר את הדבר הזה לכם... ביום שאתה מדבר עם אנשים, נדח מה שהם אומרים לך. כן, אבל... אוקיי, הנושא... אתם מחויבים, נגיד. אז איך זה קשור למחויבים? אתה מדבר עם מישהו, נגיד אומר לך משפט, תבדוק מה מחויב, מה מחויב של מה שהוא אומר, מה הצורה של מה שהוא אומר. נגיד אתה לדוגמה אומר לעצמך, אני רוצה להרוויח כסף, תשאל את עצמך, רגע, מה המחויב של זה? מה הצורה של זה? כל משפט שאתה שומע, או שמישהו אומר לך, אומר למישהו אחר, תשאל את עצמך מה מחויב, מה אפשרי, זה הכל. זה? אבל למה? דבר איתו. כן, אבל מה, אוקיי. ומה ייתן לי אם אני אמשיך לעשות את זה? מה אתה רוצה שזה ייתן לך? טקסטים. מה אתה רוצה לקבל? אני רוצה, תודה. אושר. מה, להשיג את הבחורה? כן. יצא לך לשים את המחורה. כן.
ככה שאתה מדבר איתה, תדע מה אתה מדבר, וכשהיא אומרת לך משהו, תשים לב מה היא אמרה, לאיזה מילה היא אמרה, איזה מילה היא לא אמרה, ומחויב אצל אתם, מוקף פחות. אוקיי. הבנו? תגיד לי, מה הקשר בין מחויבים לשאתה אומר כל הצור מחויב? אז מה בכלל כל הניתוח הזה של המחויב אפשרי?